תגיד לי, למה היה חשוב לך להגיע לכאן היום? כן, קודם כל להתראות, לחבק ולנחם, אבל אני חייב להגיד לך שזה אסור שזה יימשך כאן. כאילו, הוא לא ילך, והם לא ילכו, אם אנחנו לא בסוף, חצי מיליון, מיליון איש נלך ונצור עליו שהוא ילך. אנחנו צריכים לעשות זאת אומרת, אתה מחכה להמונים ברחובות. ההמונים כבר היו. ההמונים האלה, כן. זאת אומרת, אתה מחכה שההמונים האלה יצאו וישתפו שוב. זה לא ילך, זה לא ילך. אם אנחנו לא נצור על הבית שלו ונגיד לו, עכשיו אתה עולה. אנחנו צריכים לעשות את זה. אסור לנו להיכנס להתענגות הזאת. אסור, אסור. לא לנרמל את ה... כי באולפנים מנרמלים. כן, ונלחם את עצמנו, לא. עכשיו, בשבוע הבא, עוד שבועה, אין, צריך להיות מאוד תקיף. לא אלימות, אבל כוח, כן. נוכחות אזרחית מסיבית ברחובות. כן, לא, מצור, מצור. פה, בכנסת. לא יודע, איפה שהוא גר. לא בכנסת, איפה שהוא גר. כן. עכשיו. שהאזרחים יקומו. כן, שיצרו אותנו, אז מה? אבל הנה, אני אקשה עליך. אומרים לכל מי שרוצה לצאת להפגין, זה לא הזמן. בסדר, כן, אני מכיר. יש מלחמה. מכיר את זה. לא הזמן לפוליטיקה. מכיר. האויב רואה את זה. הוא לא ראוי. הוא לא ראוי לעם הזה. זה רק כי הוא לא ראוי, או כי אתה חושש שגם ברגעים אלה שהוא שם, שסדרי עדיפויות שלו משובשים, קבלת ההחלטות שלו, שזה מסוכן? זה לא מעניין. הוא לא ראוי. כאיש, הוא לא ראוי לעם הזה. כן. סדר העדיפויות שלו, איך הוא מתעתע. דבר לא מתעתע, מדבר בשתי שפות, קורץ... אותי הוא לא תעתע בחיים, אף פעם, בעולם. כל הזמן לשחק את המשחק הזה. מספיק. לא, אני בא ואני אומר, כן, אני הולך לכיכר פה, לכיכר... לכיכר החטופים. כן, החטופים, אתה אומר, מה, אנחנו ילדים טובים. זה צריך להיות קול תקיף וברור ומצור. לא באלימות, אבל אין, עכשיו אתה הולך. תארוז. מנשה נוי, תודה רבה. יעצרו אותי.